אני פשוט נהנית במקום הזה שקוראים לו קרוספיט סיינסן. המקום הכי טוב שקיים להתאמן בו ever, לא רק באשדוד. גיליתי את דרך המלך, הקרוספיט. היום אני משווק אותו לכל מי שרוצה לשמוע ולהכיל את זה, לעשות שינוי בחייו. מבחינתי זה דרך חיים. הגעתי במטרה להעלות את רמת הכושר שלי. קצת השתעממתי מחדרי כושר. והאימונים זה התנה מחדש לנפש. אני יכולה לבוא באנרגיה מסוימת, אני יוצאת אדם אחר. יש פה צוות מאמנים מטורף, מקצועי ממש, גם אכפתים כאלה, יודעים להסתכל, לתקן, להכווין. אני מקבלת יחס אישי באימונים, ברמת הדקויות הקטנות. יבואו אליי, ייתנו לי איזה טיפ שהוא שלי, שהוא מיועד לי. אם יש איזושהי שאלה אישית, אפשר לגשת לפני, אחרי לדבר, תמיד יענו, תמיד יעשו מה שצריך כדי שתגיעי לתוצאות שאת רוצה. רצון להכיר ברמה אישית את המתאמנים. אני בעצמי לא מכיר ברמה אישית את השמות של המאמנים. הם מכירים ברמה אישית כל מתאמן ומתאמן, זה ראוי לשבח. לגמרי הגעתי פה לתוצאות, עברתי תהליך מטורף. אני מרגישה הרבה יותר כלילה, הרבה יותר גמישה. אני חושב שלגמרי הצלחתי להגיע לתוצאות שמעבר למה שציפיתי שאני אהיה בהם. הגעתי לפה בלי רקע בכלל, בלי טכניקה, לא התאמנתי אף פעם בשום מקום. באמת עשיתי את התהליך לאט לאט, מדהים. בתור אחד שסבל מכאבים בכתף ובגב תחתון, בצוואר, אין לי שום כאב. חד משמעית ממליצה לאנשים להגיע להתאמן. מי שלא בא להתאמן פרייר. מה זה ממליצה? מומלץ אפילו פעם אחת לנסות? לא, אל תבואו להתאמן, אין מקום.